רדיו קסם 106.fm יום שקט חדשות שגרתיות מזג אוויר יפה לא מתחיל בוקר בלי כוס קפה קש לקפה עם חבר חבר ברקע מתנגן פלוס בפסנתר ניחוח קליה באוויר שותים קפה שותים קפה בית הקפה רגוע ונעים שותים קפה שעה שלישית שלי אז כן בוקר טוב גבירותיי ורבותיי בוקר טוב חברים וחברות ושוב אנחנו כאן חיים רוטר ואבנר אברהם שותפי לשעה הזאת, שעה על תרבות ואומנות, בכל חמישי מ-11 עד 12, שבה אנחנו מארחים אומנים שונים, מדברים על תערוכות, הצגות, מוזיקה, שירה ועוד. האורחים שלנו הבוקר באולפן, ולוי צרפתי מיודענו שכבר היה אצלנו, אומן מעצב ובונה מוזיאונים, לרגל פתיחת תערוכת יחיד שלו בבית הירוק בשישה למרץ, נתראה ביום ראשון. ללוי? כן, קח אותו. בבקשה. שלום, שלום לכולם. אז קודם כל, לוי צרפתי, שמח לראות אותך שוב כאן באולפן, אורח רצוי. תודה, תודה. כן, והפעם זה, אני מבין, לכבוד התערוכה, שאתה קצת יוצא דופן שאני ראיתי את הנושא. ספר לנו אולי קצת על הנושא. כן, אני עוסק עכשיו בנושא החדש שלי, זה אבני החושן, שזה שם באמת מוכר לכולם, אבל אף אחד, אנשים החילונים לא כל כך מודעים לכוח שיש בזה. הדתיים מאוד מכירים את הנושא, בעיקר החרדים, אבל מפן אחר לגמרי. אני רואה באבני החושן את הנושא של החומר, שזה חומר שהוא לא מוכר, הוא לא ידוע. אנחנו, השמות שמופיעים באבני החושן הם לא בהכרח השמות שאנחנו מכירים היום. אבני החושן יש בהם המון המון דברים, יש להם גם כוח, אנרגיה שהשתמשו בה בזמנו, ממש אנרגיה שהשתמשו כדי לדעת אם לצאת למלחמה או לא לצאת למלחמה, כמו האורקל. אבני החושן הגיעו באמת מכוח עליון, מאלוהים, נאמר, בצורה מאוד ברורה ומאוד מדויקת. ואלה שעשו להזכיר אותה... רק שהכהנים, כן. בבית המקדש, היה להם את הלוח של אבני החושן. כן, אבני החושן היו מונחות על החזה של הכהן הגדול, ויש להם מידות מדויקות, והם צריכות ממוסגרים בצורה מסוימת. הכל כל כך מדויק שזה הפך להיות פנטסטי. וסך הכל היום אנחנו יודעים שכל האבנים האלה הם גבישים, והגבישים יודעים גם לדבר ביניהם, ליצור איזושהי אינטראקציה כימית או אנרגטית. והיום יודעים לזהות גם אינדוקציה בין אחד לשני, ושזה יוצר איזשהו אלמנט לא מרוחני, אבל גם פיזי וכימי. אבל אז באמת השתמשו באבני החושן כדבר לא מיסטי, אלא כאלמנט שעוזר לאנשים לזהות את עצמם. יש לנו שם את אבני החושן מסמלות את השבטים, כל אבן. יש 12, נכון? 12 אבני החושן, כן. שסימלו את השבטים, כן. הם סימלו גם את חודשי השנה, כן. והשתמשו בזה באמת לכוח ולאנרגיה ולתדר, ובאמת את כל הדברים, כל האלמנטים, החשובים בשביל לקיים כן. עם או אנשים. עכשיו אני, כמי שעוצר את התערוכה הזו, גילוי נאות, כן? אז אמרתי ללוי שמעבר לאבנים, בוא נעשה איזשהו מיצג של כל השניים עשר, משהו גדול. בוא תספר לנו, תנסה לתאר למאזינים איך נראה המיצג הזה בעצם, ממה הוא מורכב, באיזה גודל הוא. הכוונה שלי הייתה להציג את האבנים אחד-אחד ולתת לי כאילו פרשנות לכל אבן ואבן, שזה למעשה אצלי זה יותר חומר וצבע. ואבנר בא והציע לי, בוא נשים את כולם ביחד בתור מקבץ ונראה איך זה יעבוד ביניהם. וזה באמת היה לי קשה לקבל את זה, מכיוון שהצבעים כפי שמופיעים בתורה, אחד ליד השני, לא תואמים בהכרח את ה... החיבור שלהם ביחד לא תואם את מה שאני מרגיש בצבע ובקומפוזיציה הצבעונית של כל אלמנט ביחד, שיוצרים מכלול אחד שלם. אבל עשיתי את זה ולא ראיתי אותם אף פעם ביחד, רק כשהיו על הקיר ראיתי שזה, ש,
את, את כל המיצג, שהוא מאוד מאוד גדול במידות שלו הפיזיות, ו, ובאמת נוצר איזשהו חיבור של צבעים מוזר, אבל עובד, בכל זאת עובד, ולא אני קבעתי אותו. וזה מה שיפה, לעבוד בתוך מסגרת מאוד מאוד נוקשה, של צבעוניות, של צורה, של מידות, ולראות מה שיוצא אחר כך. לאיזה גובה זה מסתרע? זה 2.5 על 2.5 מטר. כן. וזה תלוי, על, תלוי באוויר כמעט. כן. ויש איזה אפקט מאוד מאוד חזק על מי שעובר. וזה האפקט שרציתי, בזכותו של אבנר, להראות איזה כוח יש לאלמנט כזה על בני האדם. וזה האנרגיה, וזה הכוח, וכל הדברים שאני עושה בסופו של דבר, זה רק צבע וצורה, כי אני עובד על אלומיניום. על אלומיניום שאני מקפל ופותח, ואז הצללים והאור והצל עובדים ביחד, זה כמעט פיסולי. וזהו, אני מזמין את כולכם לבית הירוק באוניברסיטת תל אביב. יש לנו שם גם עוד משהו שקשור לפסח. כן, יש אני עובד כבר 10 שנים על הגדה של פסח, מאייר אותה ומעצב אותה, ואני מקווה שהיא... כולל המלל? המלל לא, המלל בעברית ובאנגלית. המלל הוא... לא, המלל אתה שם אותה. לא, לא, המקורי, המקורי לגמרי. אני יש לי יעקב אגם יצירה כזאת. כן, נכון. כן, ואני אוקיי. מנסה לתאם שהציורים יתאימו גם לתוכן, לטקסטים, ואני כבר לקראת הסיום שלה, מקווה שיהיה לי את הפיילוט הראשון בדיגיטלי לחג הזה. אז ואחר... אתה מציג בתערוכה, אני נכון? מציג 8 דפים מתוך, ה... מתוך כן. ההגדה, שהם באמת מיוחדים לדעתי, וזה היבט, היבט על ההגדה מכיוון של האומנות והצבע. כן. אז תבואו. זה בשבע בערב, בבית הירוק, בשלישי למרץ, זה ביום ראשון הקרוב. נכון, אז בוא נוסיף רק, מכיוון שאני מכיר את לוי כבר כשנתיים, הוא מעצב... אתה מדבר על 5 למרץ, כי היום זה השלישי. לא, שישי למרץ. שישי למרץ, יום ראשון. שישי למרץ ויום ראשון. שישי למרץ. נכון, שישה במרץ, בבית הירוק. כן, בבית הירוק. שבע בערב. שזה מקום מקסים דרך. חשוב לומר אגב שלוי, זאת אומרת, מעבר לזה שהוא אומן בוגר בצלאל, הוא מתכנן, מעצב ובונה מוזיאונים, רשימה ארוכה מאוד של מוזיאונים, מי שביקר במוזיאון של היהדות בבל, באור יהודה, ולאחרונה המשטרה שנפתח. במשטרה אני מעניין, הייתי חלק, לא, חלק. לא עשיתי. לוי, בוא נשמע את לוי, מילות סיכום. טוב, אז אני ממש מתרגש לקראת התערוכה שלי, ומאוד מקווה שיגיעו כמה שיותר אנשים. המקום קודם כל הוא מקסים, זה ארמון ישן ששיפצו אותו והפכו אותו לגן אירועים נפלא באוניברסיטת תל אביב, ועושים בו תערוכות באופן נכון, קבוע. הבית הירוק. הבית הירוק. רחוב ג'ורג' ווייז, לשים בווייז. ג'ורג' ווייז. רחוב ג'ורג' ווייז. אז לקראת סיום השעה שלנו, אני רוצה להודות באמת לאורחים שלנו. האורחים שלנו, סיגל פלד אריאל, ורותי דביר, ולוי צרפתי, ומאיה ביברניצקי, וכמובן הילד עמית יהודאי, משהו אני מרגיש שכאילו השם שלי קצר מדי פתאום. ולשותפי לתוכנית הזאת, לשעה הזאת, אבנר אברהם, ולכם מאזינים יקרים על שהייתם איתנו הבוקר, ולהזמין אתכם להיות איתנו ואורחינו בכל חמישי מ-11 עד 12, שיהיה לכם אחלה סוף שבוע. אני חיים רוטר, איתכם ובשבילכם.